סיפורים מהתנ"ך, וזה סוג של מין מעבר כזה, תחרות סרטונים ביוזמת אתר האינטרנט מקרנט, שנערכה השנה. בתחרות הזו התבקשו תלמידים לביים סרטונים שקשורים לניבים בתנ"ך. שלום לנויה סגיב, מורה לתנ"ך, לא שמתי לב שהתיישב פה. ואת חברה בצוות האתר וזוכה בתחרות. אורין אויברי? כן. זה השם? כן. אמרתי יפה. אוקיי. אז בואי תספרי לנו ככה, נתחיל עם המורה. מה התחרות הזאת? מה אנחנו רוצים להשיג בה? התחרות ביוזמה של מקרנט וקרן קשת, המטרה שלה לעודד תלמידים להתחבר לתנ"ך דרך ניבים שלקוחים מתוך התנ"ך ונעזרים בהם ומשתמשים בהם בשפה העברית היום. עשרות תלמידים שלחו לנו סרטים יצירתיים, אחרים, אנימציה, מתח, הומור, כשכולם מבוססים על ניבים מתוך התנ"ך. למה בעצם כל כך חשוב לכם לחבר אותם שאתם מרגישים שהילדים לאט לאט מתרחקים מכל החומר הלימודי בכלל וגם מהתנ"ך בפרט? הנושא של תרבות עברית הוא נושא חי ופעיל היום. התנ"ך לאורך כל הדורות של התרבות היהודית מתחדש ומשתנה. היום יש לנו אמצעים כמו אינטרנט, כמו סרטוני וידאו, כמו מוזיקה, כדי לחבר ולהחיות ולהפוך את התנ"ך לנכס תרבותי, ולא רק דתי, אלא של העם כולו ושל בני נוער. אז איך עלה הרעיון הזה לתחרות סרטונים? הרעיון התחיל לפני כשנתיים, רעיון של קרן קשת, שהתחלנו בסרטונים שהוצגו בקמפיין של חצי שנה בסינמה סיטי. המשכנו בסרטונים שמועלים גם ביוטיוב וגם באתר מקרנט, והגמר הגדול היה אתמול. וניצחת, אורין. כן, ניצחנו. איזה סרטון את והחברים? כן, אני וחברים שלי מהמגמה לתקשורת. כן. הכנו סרטון, שלחנו לאתר מקרנט, והגענו לשלב הגמר, וזכינו. מה היה בסרטון? הסרטון מדבר על עצת אחיתופל, ביססנו את הסרטון שלנו על עצת אחיתופל. זה משהו שאנחנו רואים עכשיו, כן. והרכבנו תסריט, שבעצם שיש לנו בחור פה שמתאהב בבחורה שקשה לו להשיג אותה. אז הוא ניגש למגדת עתידות ונעזר בה, נותנת לו שיקוי. הבחור שם לבחורה את השיקוי, כמו שרואים עכשיו, את השיקוי שהמגדת עתידות ניתנה לו. הוא חושב שזה יעזור לו, אבל בסוף מסתבר שבעצם כאן באה העצה הגרועה, עצת אחיתופל, שהשיקוי לא פעל לטובתו, אלא לא פעל לטובת אף אחד. הבחורה התאהבה במגדת העתידות, מה הייתה אמורה להתאהב בבחור, והיא התאהבה במגדת העתידות, וזה בעצם העצה הלא טובה. רגע, לקחתם את התנ"ך, את הסיפור התנ"ך, זה צעד אחד קדימה ליחסים לקחנו את זה מנקודת מבט שלנו, משהו, נושא שרלוונטי לגבינו. נושא הבא זה גם בני נוער. טוב, על כל פנים, זמננו, אבל בכל זאת, תודה רבה, וברכות על הזכייה, ונראה לי, וואלה, יוזמה ברוכה וחשובה. תודה לך. לא רק טלוויזיה ודברים רדודים ודברים כאלה, כן. טוב, אנחנו סיימנו עדכונים ודיווחים שוטפים באתר מאקו, מחר בשעה 6:30 הבוקר, תוכנית נוספת של יום חדש. שיהיה לכם המשך יום נפלא, בעיקר לתושבי הדרום, עד כמה שניתן. להתראות.